המצווה הראשונה בפרשת כי תבוא היא מצוות הביכורים. מצוות הביכורים היא בעצם המשך ישיר של כל מערכת היחסים הסבוכה בין קין לבין הבל. התורה סיפרה לנו בפרשת בראשית שכיוון שקין היה ראשון והבל היה שני, אז ההתייחסות שלהם לזולת הפוכה זה מזה. בעוד שקין מבין שכיוון שהוא הראשון, אז הראשית זה בשבילו, והשארית לזולת, ולכן הוא גם מביא לשם, הוא מביא את השארית של תבואתו. לעומת זה, הבל, כיוון שהוא יודע שהוא שני, באופן טבעי מבין שהראשית זה לזולת, והשארית בשבילו. מתוך כך מובן גם מדוע היום שבו ניתנה התורה הוא בעצמו יום הביכורים. זאת אומרת, התורה ניתנת למי שמסוגל להביא ביכורים. למי שמסוגל להכיר שהוא שני ושהזולת חשוב ממנו. בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא לקח את פרי הביכורים שלו, את התורה, ונתן אותה לאדם, נתן אותה לזולתו. עכשיו, כשהתורה מספרת לנו שצריך להביא את הביכורים אל בית המקדש של הכהן, היא גם דורשת ממביא הביכורים לספר איזשהו סיפור היסטורי. מהו הסיפור ההיסטורי? הסיפור של יציאת מצרים, שזה מה שנוגע לבני ישראל. אבל יש עוד איזה משפט תמוע. צריך בשעה שהאדם מביא את הביכורים, הוא צריך לומר לכהן, הגדתי היום לשם אלוהיך כי באתי אל הארץ. אני בא לספר שאני עכשיו הגעתי אל הארץ. וזה דבר תמוע, יכול להיות שאדם חי כבר מאות בשנים, הוא ואבותיו ואבות אבותיו חיים בארץ ישראל, והוא צריך להגיד שהוא הגיע היום. אלא שהתורה מלמדת אותנו שיעור בפסיכולוגיה. אדם צריך תמיד לחוש שרק עכשיו הוא הגיע אל ארצו, שרק עכשיו הוא הגיע לעולם. השורשים שלו אינם מובנים מעליהם. צריך התחדשות והתרעננות מתמדת. תמיד לזכור מאין אתה בא, ומתוך כך אתה יודע לאן אתה הולך.